אלימות, בלי אלימות, בלי אלימות. אני אשבור לך את המצלמה. בוא תבואי, כאן יש אליה. לא, הוא לא, הוא מתחלם לזה עבדה. אני אביא, מה אני אשבור? מי שימין? אני עושה כמו יהודי. מה זה עושה יהודי? מה אתה רוצה? הם צריכים פה בכללי אחר. ואני לא בן אדם של קצב, אז אני צריך את עזרתכם. המקצב הוא כזה, הגזענות לא תעבור, מגדירים פה את האור. בסדר? כן. איתם מרתכת, יבואו, תצלמו. אז מתי הם מגיעים? מתי אתם מגיעים? עולם אנחנו מבטיחים להילחם בחמאס, ולמה יש אנשים ש... תגיד לי, אני לא נלחמתי בחמאס. תגיד לי, אבל כן, את הדגל של המדינה, אתם מתביישים במדינה? כאן החי, כאן החוזר, כאן החזר. סיוז הסובייטסקיה. סבלים שבע מנדלטים, איתמר נכנס. ועקבות, מה? אי רצון שאיתמר בן גביר ייכנס. מי זה בא? שר המשפטים הבא. איתמר הביתה! עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חיים! ביטלו לגזענים להיכנס! אתה לא שותה, אין לך צו כזה. ומדובר בדבר שאנחנו נתבע אותם. הרי זה מראה שהם מפחדים. אלף גילי הצעיר נמצא בדוברות עוצמה יהודית. כמה? מבין 19. אתם תראו, אתם יכולים להיות פריאנים מהסמכותים. מה? מקווים להכניס את איתמר לכנסת. מותר להם לצעוק שם ואנחנו לא? לא, אני מטפל בהם! מהרגע הראשון נטפל בהם! אתה לא מטפל בהם! הוא בא! מי זה בא? שר המשפטים הבא! יאללה, אתה אפילו נוואר! נוואר אותו! יאללה, נוואר! אני לא מצדיע! אני יודע את האמת! חי! מתן, חי! מתן, חי! נזרוק אתכם לאיזה סוגה. אין את הגברים כאלה. יהודי הגאה, זה משנה. או גאה בלי היום. זה נכון, אני גם גאי. חברים, תודה רבה לכם. עשינו מעל ומעבר, ואני מקווה שהכהניזם לא יעבור. דפני, אני ונפול. עשו לשלום, תודיעו לי שהגעתם הביתה בביתך. אל תלכו לבד. אל תלכו לבד, נכון. הניתוחים שלנו, אנחנו עכשיו בין 6.5 ל-7 מנדטים. זאת אומרת, המנדט של עבדכם הנאמן מתנדנן. בטבריה הם מסתננים, נכון, הרב עמאר? הם לא הגיעו עדיין לכאן. ברוך השם. אין דבר כזה, היום כבר זה לא טבעי שיש אבא של שבת ואימא של שבת. למה?
אומרים הגנן, לא, זה צריך להיות אבא ואבא, זה המצב הנורמלי. אמא ואמא, זה המצב הנורמלי. הנורמלי הפך ללא נורמלי, והלא נורמלי הפך לנורמלי.